שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת תפוחים שתמיד נגמרת. המצרכים לבצק: כוס וחצי קמח מנופה, 2 ביצים, כוס סוכר, חצי כוס שמן, 3 כפות מים וכפית אבקת אפייה. המצרכים למילוי: 5 תפוחי עץ קטנים או 3 גדולים, מקולפים בלי הגרעין. שמתי במים עם קצת מיץ לימון כדי שלא ישחירו. 5 כפות סוכר, כף קינמון ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני חותכת את כל תפוחי העץ לחתיכות קטנות ושמה בקערה. אני מוסיפה לקערה את 5 כפות סוכר והקינמון ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני מוסיפה לקערת הקמח את הביצים, הכוס סוכר, השמן, אבקת אפייה והמים, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. שימו לב למרקם. ומניחה בצד. אני משמנת תבנית. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה תהיה יותר גבוהה. אני יוצקת שליש מהבצק לתבנית. אני מזיזה את התבנית לכל הצדדים כדי ליצור שכבה אחידה. אני שמה את תפוחי העץ על הבצק בשכבה אחידה. את שארית הבצק אני שמה מעל תפוחי העץ בשכבה אחידה. לא חשוב אם השכבה לא כל כך אחידה,
תפוחי העץ נבלעים בבצק בזמן האפייה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-50 דקות עד שהעוגה משכימה. אני מוציאה את העוגה מהתנור, מכסה במגבת ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני חותכת את העוגה. אפשר להגיש את העוגה חמימה עם קצפת ומעט קינמון ומעט אל. אני מכינה לנו קפה, ואנו אוכלים מעוגת התפוחים שנגמרת מאוד מהר. כל כך טעימה, שתרצו עוד ועוד. מהמטבח שלי באהבה, לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קשקול מלאבי טורקי. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם 4 כוסות חלב, 250 מיל שמנת מתוקה להקצפה, כוס סוכר, כוס וחצי אגוזים טחונים או כוס וחצי שקדים טחונים, 3 כפות גדושות קורנפלור, חלמון 1, 3 כפות קוקוס לא חובה, כפית תמצית שקדים או כפית תמצית וניל או 3 טיפות מי ורדים. לקישוט כוס אגוזים טחונים או כוס שקדים טחונים.
וחצי כפית קינמון. אופן ההכנה: אני שמה בסיר את החלב, שמנת מתוקה, סוכר, שקדים, קורנפלור, חלמון וקוקוס, ומערבבת. אני הכנתי גם עם אגוזים טחונים. אני שמה את הסיר על הגז על אש בינונית ומערבבת כל הזמן. אני מערבבת כ8 דקות ומביאה לרתיחה. זאת התערובת עם האגוזים וזאת התערובת עם השקדים. שימו לב, התערובת מסמיכה. אני מוסיפה תמצית שקדים ומערבבת עוד דקה. אני שמה בקערה את השקדים ואת הקינמון ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני שמה בקערה את האגוזים, מוסיפה את הקינמון ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני יוצקת מהתערובת לכוסות. זה הקינוח עם השקדים. וזה הקינוח עם האגוזים. לקינוח השקדים אני מפזרת מעל כפית שקדים עם הקינמון. לקינוח האגוזים אני מפזרת מעל כפית אגוזים עם הקינמון.
מכניסה למקרר ל5 שעות או למשך כל הלילה. למחרת יותר טעים. הקינוח האמיתי הוא עם השקדים. אני רציתי לנסות עם אגוזים. שניהם מאוד טעימים. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת גבינה אפויה. המצרכים הם 150 גרם ביסקוויטים, לא חשוב איזה, 75 גרם חמאה. המצרכים למילוי: 500 גרם גבינה לבנה, 400 גרם שמנת, כוס ורבע סוכר, כפית סוכר וניל, גרדה מחצי לימון, רבע כפית מלח, 3 כפות קורן פלור, 3 כפות גדושות אינסטנט וניל, כוס חלב, 7 ביצים מופרדות חלבון וחלמון, לציפוי אבקת סוכר, לקישוט פצפוצי שוקולד. אופן ההכנה: אני שמה את הביסקוויטים במעבד מזון וטוחנת עד לתערובת פירורית. אני ממיסה את החמאה במיקרוגל, מוסיפה לה קערה ומערבבת היטב. אני לוקחת נייר אפייה שתהיה יותר גבוהה מהתבנית ומשמנת היטב. אני משמנת את תחתית התבנית. אני שמה את נייר האפייה מסביב לתבנית מבפנים, כשהצד המשומן כלפי פנים.
אני מעבירה כרבע מתערובת הביסקוויטים לקערה אחרת ומניחה בצד. את שאר התערובת אני שמה בתבנית ומיישרת. שימו לב, אני מיישרת ומהדקת על הנייר אפייה בדפנות. ומניחה בצד. המילוי. אני שמה בקערה את הגבינה, השמנת והסוכר ומערבבת היטב. אני מוסיפה סוכר וניל, מלח, חלמונים, גרדת לימון ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. בקערת המיקסר אני שמה את החלבונים ומערבלת עד לקצף יציב. אני מעבירה לכוס אחרת חצי כוס חלב, מוסיפה את הקורנפלור ומערבבת היטב שלא יהיו גושים. מוסיפה לקערה, מוסיפה גם את החצי כוס חלב שנשאר. מוסיפה את האינסטנט וניל ומערבבת היטב לתערובת אחידה. מוסיפה את קצף החלבונים ומערבבת בצורת עטיפה לתערובת אחידה. אני יוצקת את התערובת לתוך התבנית. מכניסה לתנור שחומה מראש, בישראל 250 מעלות, בארצות הברית 400 מעלות, והופעה כ10 דקות. לאחר מכן מנמיכה את החום, בישראל ל150 מעלות, בארצות הברית ל300 מעלות, והופעה עוד כשעה, שעה ורבע. אם העוגה גבוהה מדי, ניתן להוציא מהתנור, לשחרר את הדפנות ולהחזיר חזרה לתנור. העוגה מוכנה כשמלמעלה היא קפיצית למגע. אני מכבה את התנור, משאירה את דלת התנור מעט פתוחה ומשאירה את העוגה בתנור לפחות כשעה. מוציאה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מצפה את העוגה מסביב בפירורי הביסקוויטים שהשארתי בצד. המטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח מעולה, טעים ומהיר.
המצרכים הם 400 מיל חלב, 3 כפות סוכר, 2 כפות קורנפלור, 20 גרם חמאה, אגוזים טחונים ומעט קינמון. אופן ההכנה: אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינונית, את החלב, הסוכר ומערבבת. אני מוסיפה את הקורנפלור ומערבבת היטב, שלא יהיו גושים. אני מערבבת כל הזמן, ללא הפסקה, עד שהתערובת מסמיכה. שימו לב למרקם. אני מכבה את הגז ומוסיפה את החמאה ומערבבת היטב עד שהחמאה נמסה. אני מרטיבה 2 כוסות. אני מחלקת את התערובת ל2 הכוסות. אני מרטיבה כף במים ומיישרת את התערובת בכוס. מניחה בצד ומצננת לחלוטין. מכניסה למקרר ל2-3 שעות. אני משחררת את הקינוח מדפנות הכוס. אני שמה אגוזים טחונים בקערה, שמה את הקינוח בקערת האגוזים ומצפה מכל הכיוונים. אני חותכת ל3 חלקים שווים. ומניחה על צלחת.
כך אני מכינה גם את הקינוח בכוס השנייה. אני מפזרת מעל קינמון. אני מוסיפה אגוזי מלך באמצע הקינוח. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אפשר לקשט עם מה שרוצים, אפילו עם פירות, כמו בלוברי או תות שדה, מה שבא לכם. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדת שוקולד פאג'. המצרכים לבצק: 5 ביצים מופרדות, חלמון וחלבון, חצי כוס קמח מנופה, 2 כפות סוכר ועוד 4 כפות סוכר, שליש כוס חלב, שליש כוס שמן, כפית תמצית וניל, חצי כפית אבקת אפייה, 2 כפות קקאו ומעט מאוד מלח. מצרכים לשוקולד פאג': 125 גרם שוקולד חתוך לקוביות, חצי כוס שמנת מתוקה להקצפה, ו10 גרם סירופ תירס. להכפיל המצרכים גם לציפוי וגם למילוי. מצרכים לציפוי: 50 גרם שוקולד חתוך לקוביות וחצי כוס שמנת מתוקה להקצפה. הכנת הבצק: אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 4 כפות סוכר בהדרגה ומערבלת עד לקצב יציב. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלמונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 2 הכפות סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל. אני מוסיפה את החלב, השמן, תמצית וניל והמלח
ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה אבקת אפייה, קקאו והקמח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את קצף החלבונים בהדרגה ומערבבת בצורת עטיפה לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני לוקחת תבנית רחבה, שמה מעל נייר אפייה ומשמנת מעט. אני יוצקת את התערובת לתבנית. אני מפזרת את התערובת על כל התבנית. ומיישרת בשכבה אחידה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. מוציאה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני שמה נייר אפייה על משטח העבודה ומפזרת מעל מעט סוכר. אני מפרידה את דפנות העוגה מנייר האפייה והופכת על הסוכר ומקלפת את נייר האפייה. הכנת שוקולד פאדג'. אני ממיסה את השוקולד במיקרוגל ב-30 שניות. אם השוקולד לא נמס, תשימו שוב ל-30 שניות. מערבבת היטב. אני מוסיפה את השמנת המתוקה להקצפה ומערבבת. אני מוסיפה את הסירופ תירס ומערבבת היטב. חשוב מאוד לעבוד מהר, זה מתקשה. אני מורחת על כל העוגה בשכבה אחידה. אני מגלגלת בהידוק עד הסוף. מכניסה למקרר לשעה. לאחר שעה
אני מכינה שוב את השוקולד פאג', מוציאה את העוגה מהמקרר ומצפה את כל העוגה. ומיישרת. מגלגלת עד הסוף. מכניסה למקרר לשעה. הכנת הציפוי. אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינונית, את השוקולד והשמנת המתוקה, ומערבבת היטב. כשהשוקולד נמס, אני מכבה את האש ומצננת כ5 דקות. אני מוציאה את העוגה מהמקרר ומניחה על צלחת ומצפה את העוגה. מכניסה למקרר לפחות כשעה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.